שלום חמודים שלי, מה שלומכם? עברתי ברחוב שלי וראיתי שלשכנה שלי יש תקר, יש פנצ'ר. אתם רואים? יש פנצ'ר. אז מה עשיתי? אני יודע שהיא כזאת קטנה וחלשה. ממש קטנה. והיא תצטרך עזרה. אז הלכתי ושמתי לה פתק על החלון. שלום. עברתי ליד הרכב שלך וראיתי שיש לך תקר, אם תרצי שאני אתקן לך אותו, צרי איתי קשר, איציק. בסדר? יוזם בהטבה עם השכנים שלי. מה שמרבה שלום, אהבה, אחווה ורעות. ככה אני זוכה לעוד מצווה. שיהיה לכולכם יום טוב, אהובים שלי. אוהב אתכם מאוד. בשורות טובות, ישועות ומלחמות, ותלמדו איך לעבוד את השם בעוצמות. ליזום בהטבה, לתקן לה את הפנצ'ר. כי אני יודע שהיא לבד לא תוכל. בסדר? אם זה היה גבר אחר, אם זה היה גבר שיכול, לא הייתי מציע לו את זה. כי זה היה מבייש אותו. אבל אני יודע שהיא כזאת קטנה וחלשה וקצת מסכנה, אז אמרתי שאני אעזור לה. שיהיה לכם יופי שלום.